ככה קסטה זולה תהרוס לכם את האופניים. אז הייתי צריך להחליף קסטה באופני יד שנייה שקניתי כבר, כי קניתי אותם עם קסטה של 10 ושיפטר של 9, בעצם היה שם בלגן, אבל זה כבר סיפור אחר. בכל מקרה, פירקתי את זה, והנה דוגמה לאיך קסטה לא אמורה להיראות. אתם רואים שכל גלגל שיניים הוא בנפרד, עם ספייסרים של פלסטיק באמצע ביניהם, ולא כמו שקסטה צריכה להיות, שזה עכביש, עם כמה גלגלי שיניים ביחד, וכל מה שנשאר זה בבודדים. והסיבה שזה הורס לכם את האופניים, זה בגלל שגלגלי שיניים בודדים מקבלים עומס וחורצים את הנאבה. בעצם החריצים האלה אי אפשר להתמודד איתם, זה רק להחליף את הנאבה עצמה. אי אפשר לתקן את זה, אז בפעם הבאה שאתם קונים או מחליפים קסטה בחנות או לבד, באלי אקספרס ודברים כאלה, תדאגו שאתם קונים את הקסטה שלא תגרום לכם רק לצרות אחר כך.